לילה טוב לכם, צופים יקרים, לילה טוב מאזינים, צדיקים וברוכים הבאים לפרק השני שלנו בסדרת האודישנים של הכל הבא 2 ירושלים. סיימנו פרק ראשון בשבוע שעבר, המון תגובות, הרבה מאוד מאזינים, הרבה צפיות, אבל חכו כי הפרק הזה, וואו, דרמה אדירה, התרגשות בשיאה והרבה שמחה, ומי עומד לעלות מהפרק הזה, שלב האודישנים, אל הפרק הבא? אל השלב הבא של הכל הבא 2 ירושלים. שוב תודה לעיריית ירושלים, לדוד פדידה המפיק, לגרשון פריישטט, מאסטרו מאחוריי, וכמובן לשופטים היקרים, אני רוצה שוב להציג את אריה ברונר. לילה טוב אריה. לילה טוב. מה שלומך? ברוך השם. לאחר הפרק הקודם תסכים איתי שיש לנו מפה רק לאן לעלות. כמובן. הצמד משמאלך פה רגוע, אלי קליין ציברי. לילה טוב, איזה אנרגיות. אתם שניים שאתם בעצם כל אחד. האמת היא שזה כמו בחיים עצמם. זה לא נעים, כאילו, מה? המפיק, מי המפיק, מי המלחין, מי המעבד, מי השופט, מה קורה אם אתם רבים אחד עם השני? זה בתוכנית עליהם. זה נראה בפרק הבא. ברור. משמאלכם יושב לו כבר עם ידיים שטובות, גדול זמרי תבל. אה, אתם גם שניים. אנחנו ארבע, כי אני סכיזופרן וגם הוא. אדידדיה. עדי רן, שלום, מה קורה? ברוך הוא ברוך שמו, שטבח שמו לאן. נו, יש כבר איזה פוטנציאל, איזה מישהו כזה אדירן הבא או שעוד לא? זה לא רואה. הוא נמצא בחיים. לא יהיה. זה מאוד קצי. אבל יש דברים מעניינים. איציק דדיה, מה קורה? הכל בסדר, איציק? הכל מעולה, האמת. נסביר לשופטים, ארבעה שופטים, ארבעה קולות כאן, איציק דדיה, אדירן, אלי קיים ויציברי, שם בעצם כל אחד, והארי ברונר. במידה ויש שוויון, אנחנו נאלצים לווטו של מאסטרו גרשון פריישטט. והשלב הזה של האודישנים, ננסה לעלות כמה שיותר לשלב הבא, הטובים ביותר בשלב של ההופעות, ואז תהיה דרמה אדירה. בואו נצא לדרך, נאחל לכם מאזנה נעימה, צפייה נעימה, חודש טוב, שבוע טוב. בפרק הקודם של הכל הבא מירושלים, שלב האודישנים, הגיע אלינו אפרים חן מנתניה, ששר לנו את היגול אינו של חב"ד. אפרים קיבל ארבעה קולות עובר מהשופטים, שאלו אותו מיידית לשלב הבא. הייתי רוצה שהוא יניח לי תפילין, אבל אני גם רוצה לשמוע אותו שר. יחי אדוננו, מורנו ורבנו. לאחר מכן עלה המתמודד יצחק פנחסי מבני ברק עם השיר חומות של תקווה של חיים ישראל. יצחק גם הרשים את השופטים וקיבל שלושה עובר מהשופטים, ורק איציק דדיה פחות התחבר ולא העביר אותו. ואנחנו נפיין לצ'אנס לעשות. כפיים, עובר! המתמודד השלישי הוא דוד ישראל מירושלים, הוא ביצע גרסה משלו לקלאסיקה הידועה ברצלונה של ג'ו אמן. ברצלונה, ברצלונה, מאוד נעים. ולצערו, אדירן, לא הרשים את רוב השופטים שהעדיפו להיפרד ממנו בשלב הזה. אחריו עלה לבמה אליה סולין מירושלים, שניסה להרשים את השופטים עם והיא שעמדה של יונתן רזל. והקדוש ברוך מצילנו. אך גם הוא לא הצליח לעבור את הרף הגבוה שהציבו השופטים בעונה הזו של הכל הבא. נחמן שפירו הגיע אף הוא מירושלים, נכנס לנעליים הגדולות של שווקי. לאחר ויכוח ארוך ומייגע בין השופטים שהגיעו לטקו, הכריע המאסטרו גרשון פריישטט כי הוא ימשיך איתנו לשלב הבא. אני מאמין בו ואני מעביר אותו. תנו לו כפיים, תנו לו כפיים, תנו לו כפיים. ולסיום הפרק הראשון על המתמודד האחרון, רועי כהן מראשון לציון, שהפתיע את השופטים עם השיר מנחה של מנדל רטב. ועורר דיון סוער בצוות השיפוט, האם ראוי שזמר מזרחי יבצע שיר ביידיש? אדוני, איזה מבטא? עזוב את המבטא, שנייה, שאלה. מה הבעיה של המבטא? לומדים יידיש באוניברסיטה היום, אתה יודע? הבנת את המילים? מה המילים? לבסוף, רועי הסתפק רק בציון עובר אחד בלבד מאדירן, ונפרד מאיתנו בצער. הכל הבא! מתחילים עם המתמודד הראשון. הכל הבא מירושלים. מועמד מעניין, יש לומר ממבט ראשון, פנחס כהן! פנחס כהן! קוראים לך פנחס כהן? כן. שזה שם מעניין, מאיפה אתה מגיע אלינו? מבוא מודיעין. מבוא מודיעין, ליד מודיעין, ליד קריית ספר. יפה, ומה מביא אותך אלינו? בוא נגיד, אתה לא נראה הטייפקאסט הרגיל של חרדי. נכון. אז איך הגעת פה לגזרה הזו? הייתי במחנה בני תורה. אוי, מחנה בני תורה של הרב אזרחי של עטרת ישראל, שם למדתי. אני הטרסניק. וואו, אז אנחנו קבוצת כיסופה. היינו רבנו במגרש אולי. וואי, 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 וואי. האמת?
בני תורה זה אחד התנועות הכי אהובות שיש היום. אתה מסכים איתי? זה תנועה באמת שבא רק לשמחה. ואוכל. ויוצאים משם זמרים, שמחה ואוכל יש לומר. אני חייב שתכיר את הרב הורוביץ. אתה במחנה בני תורה כבר כמה שנים? שנתיים. האמת שאתה נראה שאחד, עכשיו שאתה בעצמך, יכול להיות אחד מהמנחים שם בקבוצות. ואני רוצה לומר לך, לא, הוא באמת, יש לו... הרב, אני לא יכול. רואים עליו את הנסיכות, את הנסיך ממלכת התורה. אתה אומר שיר מקורי, אתה כותב את המילים? כן, אני מלחין אותם. והשיר שאתה עומד לשיר, איזה... ככה תן לנו מילה או שתיים של מרכז השיר? זה סוג של סיפור שכתבתי בגיל 13. יותר כאילו משהו על בדידות, ולדעת שלא משנה אפילו שאתה לבד או משהו כזה, אתה נמצא לבד, תמיד יש לך מישהו מעליך שתמיד יהיה איתך, לא משנה מה. בקיצור, יהודי אף פעם לא לבד. תשמע, גם לפי הסיפור וגם לפי איך שאתה נראה מחובר לסיפור שלך, אני בטוח שאתה עומד להצליח. אני באמת. גם בטוח, הרב. לא, בטוח. לא, יש לו, באמת, הוא מרגיש את מה שהוא אומר. יש לו את הכל הבא, נקרא לזה. אתה מסכים איתי? יש לו את הכל הבא. במאת האחוזים. אנחנו מברכים אותך, שוקי ואני, שיהיה לך בהצלחה מרובה. ו... אל תאכזב אותנו, אבל תלחש, שלא תאכזב. לא, לא, לא נראה לי ש... הוא לא מאכזב. סגור על זה, הרב? הרב, תגיע אותך. אני רגוע. אני רגוע. תרגיע אותי. אם אני רגוע, אתה לא רגוע? טוב, אני סומך עליו. בהצלחה. תודה רבה. הקול הבא, האודישן. הלכתי לבד לבד, הסתכלתי סביבי, לא ראיתי אף אחד, אני עכשיו קצת מפוחד, כי אני לבד. התלבטתי אם לעצור, והחלטתי ללכת עם האור, כי נזכרתי פתאום שיש מישהו ששומע, שרואה ששומר עליי, ששם שומר עליי בכל רגע, ששומר עליי, ששם שומר עליי כל רגע. יצאתי ליער לבדי, בחוץ חושך כל כך מפחיד, החלטתי להירגע ולחשוב שנייה. התלבטתי אם לחזור, וקיוויתי לחכות שמישהו יבוא, פתאום נזכרתי בדבר אחד, שיש מישהו ששומע, שרואה, ששומר עליי. ששומר עליי בכל רגע, ששומר עליי, ששומר עליי כל רגע, ששומר עליי. בכל רגע. וואו, אחלה פנחס. וכמה? 18. אז הקול שלו התחלף, אז זה הקול שלו בעצם. מפתיע מאוד. בוא, תרשה לי גילוי נאות קטן, אני מכיר אותו. איך? כי ניגנתי במחנה של בני תורה, של הטרס, ברוך מורדכה. ו? והוא שר שם את השיר הזה. זה שיר שהוא הלחין וכתב ושר אותו. איך לא שלחת לי את זה מיד, אלי? אתה יודע שהוא ברא, אתם המוזיקאים, זה היה נראה שהוא בורח מהסולם וחוזר, או שזה היה מכוון. זה היה יפה, זה היה חלק. זה היה מכוון. מה שעדי לפני זה הסביר, זה היה נורא יפה. זה לא החילוף קול שלו כבן 18 כבר.
מאוד מאוד יפה. אני גם התחברתי מאוד. אני הרגשתי שהוא מדבר. אני בעיקר מאמין לו. יש פה משהו שפורץ. ארי, מה אתה אומר? אהבת את הכיוון. לשיר שלך, אתה כתבת את השיר? כן. עדי רן? מאוד יפה. זה הסגנון שלך? זה אביתר בנאי כזה יותר צעיר קצת. אביתר בנאי בן 4. אני אומר, תשמע, דווקא הפואנטה של השיר, שזה עליי, לא, לא סוחב טוב, מצטער. דווקא אתה אמור להוריד את זה, דווקא... זה לא שאמרתי לו, זה נשמע שהוא בורח מזה. אני שומר, עליי... זה כאילו בורח. כן, אבל זה לא עושה את זה ככה. זה מה שעשה לי... הוא עושה את זה משהו, כן, אבל זה לא יוצא טוב. וזה אומר בן אדם שגם בורח לפעמים, לא? בסדר, תשמע, עליי הזה, כן, אבל פה זה הפואנטה. הפואנטה שלה, כאילו, מעבר מהקול המתוק הזה, ופתאום משהו... עליי! הוא לא סוחב את זה טוב. וזה מעצבן. אתם אולי התלהבתם, אבל אותי זה מעצבן. אני ראיתי אותו עושה את זה יותר טוב. רגע, אוקיי, אוקיי, הוא ראה את זה. זה לא רלוונטי, אתה בואו, זה בואו. הוא פספט את זה, הוא פספט את זה. זה עניין של טיפה ניסיון ובגרות. אחר כך עוד דבר. והוא גם את זה יעשה בקלות. תעשה רגע את העליי הזה, כי גם אני זה קצת מצבן אותי, אבל לא שופט. תן את זה חזק, תן את זה חזק. בני תורה, אין את זה בדיון הנכון. גם לי זה מאוד הפריע. ויש לך קול מאוד מיוחד, קול שלא שמעתי אף פעם. עוד מילה. איך קוראים לו? אביתר בנאי ברדיו, שמעתי אותו עושה ביצועים כאלה. אביתר השדום. אתה באמת מיוחד, יש לך קול פעמונים. אני כן רוצה אותך בתוכן. אתה כבר מעביר אותו לפני שהגענו, אז רגע, תעשה את הלייר הזה. תעשה את זה חזק. יותר חזק, זה היה נשמע לי. מחנה בני תורה, 490 בפרים. עליי, תעשה את זה, נו. ששומר עליי. לא טוב, לא? אתה מעביר אותו או לא, אדירן? לפני שאני מעביר או לא מעביר, אני רוצה להגיד עוד משהו. הקול המתוק הזה שהוא שר בו, תראה, זה לא הקול שלו. אל תספרו לי סיפורים. רגע, תדבר שנייה. אין דבר כזה קול שלו. גם אביתר בנאי, זה לא הקול שלו. אנחנו יכולים לשיר, רגע, אנחנו יכולים לשיר כמו שאנחנו מוציאים. אני יכול לשיר כמו תינוקת, אני יכול לשיר כמו... ושומר עליי. תפסיק לשיר. וואו, וואו. כל דבר. שומר עליי. אתה זוכר את השיר הזה? לא, אדוני. שמעת אותו לראשונה לפני שנייה. כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל אתה זוכר את השיר, הוא קליט. זה בחירה. עכשיו, ברגע שבחרת לשיר ככה, הם מתלהבים, הם ילדים אלה, הם מתלהבים מהרגש פה. אני דווקא לא מתלהב. אני אומר, אם אתה בוחר ככה, דווקא תלך על הקטע הפרודי יותר. כמו? כמו? לא, תעשה את זה יותר תיאטרלי. תעשה את זה פרודי. אתה רוצה לשיר כמו תינוק? תעשה. עזוב, אל תקשיב. עזוב. זה לא אתה. אתה מבין? אתה מבין? אתה פשוט אל תקשיב. אתה רוצה לשיר כמו תינוק? תשיר באמת כמו תינוק. תהיה תינוק. קליינברי. לא. מה אתה רוצה להגיד לי שהוא איש? זה לא שלו. רגע, הוא הביא אותו. אתה מבין? האם אתה מעביר? אם אתה רבן, אני רוצה להאמין. אתה מעביר אותו או לא מעביר אותו? זה סתם בחירה שזו. אתה מעביר אותו או לא מעביר אותו? אני מעביר אותו. זהו, זה הכל. זה הכל. כל ההתפלמוסיות. לא. אז אחרי המשרד מתפלצת. איי, עליי, והוא מעביר אותו בסוף. אבל למה עשיתי את זה? כדי שיהיה לנו שיפור. אני מכבד את ברונר, אתה מעביר אותו או לא? הוא יוצר, הוא מוזיקאי, והוא עובר, והלוואי שכולנו, כולם יהיו... אני חושב שהוא... 4-0? חד משמעית, כן. יאללה, הוא בא. חד משמעית. השומר, הלאה. תודה רבה, עוברים למתמודד הבא. הרב, אני רוצה שתכיר את האיש הזה, אני עוד לא מכיר אותו, רק שימו הולך לפניו, מה השם שלך? אני שלום פורט, נעים מאוד. אני מתעסק במוזיקה, בחתונות, יש לנו תזמורת, ברוך השם, נקראת כל מצלות. פופה פאנץ, פופה פאנץ, כל מצלות. כל מצלות. כל מצלות, כל מצלות חתנים בחופתם. ונערים מבשתי נגנתם. ידעתי את זה. עכשיו העניין... ידעתי שתדע, אני רואה שאתה מסתכל עליי, ידעתי את זה, ידעתי, ידעתי. עכשיו העניין שאנחנו לקחנו על עצמנו בחודש שלושה עד ארבעה חתנים וקלות יתומים. שריכם ישראל. מה אנחנו ומה חיינו, אבל הכל מבורא עולם ברוך השם, זה דבר ראשון. אנחנו רואים סייעתא דשמיא מטורפת. ברגע שהתחלנו לעשות את היוזמה הזאת, כבר כמעט כל חודש אדר נתפס לנו. וכמובן שזה סיפוק אדיר מעין כמוהו, שאנחנו מגיעים לא רק בשביל הכסף. נתינה, נתינה הרב, נתינה, נתינה. מצליחים לשמח חתן וקלה ככה בלי שום כסף, לראות את הסיפוק ואת השמחה שלהם על הפנים, זה הכל. כמו שכתוב, אם אתה משמח את שלי, אני משמח את שלך. עוד לפני ששמעתי את הקול שלו הרב, אני רוצה שהוא ינצח. טוב, אז קודם כל, כל מי שמשמח חתן וקלה זוכה לחמישה קולות. ודבר נוסף, אתה עושה באמת דבר גדול. הזכות הזו... בעזרת השם, אמן. תקשיב, האמת, אותי ריגשת, את הרב ריגשת, לא נשאר לך עוד הרבה לעשות פה. אתה מתרגש, אה? מתרגשים, האמת, מתרגשים. אני, התחום שלי, אני יותר בנגינה,
על איזה כלי אתה מנגן? אני מנגן טופים. אוי, שכנים שלך. באמת מסכנים, אבל התחשבנו בהם, הזמנתי אקוסטיקה ברמה מאוד גבוהה, קשרתי באירוסין של אחותי, העברתי לה את האירוסין, שמעתי תגובות מאוד יפות וזה, ואני באתי לנסות, אתה יודע. מאחל לך שיהיה לך תגובות הכי יפות פה, מגיע לך, קודם כל על החסד שאתה עושה. דבר שני, אתה נראה בחור, מה זה נחמד? קצת לחוץ, אבל נחמד. יש לי הרגשה טובה לגביך, אני אומר לך את האמת. הרגשה ממש טובה לגביך. בוא ניכנס, בוא ניכנס, בוא נראה מה הם אומרים. אני אמרתי את דבריי. הקול הבא, האודישן. השופטים, והיום חתונתם לא קפצו ככה. אה, אריה, זה תזמור, שיר תזמורתי כזה, זה כמו אריה ברולר, בגלל בגלל לא, וזה הימים הגדולים שלך. מה, השיר, לא הזמר. לא, לא אמרתי, אתה צריך להגיד עם הזמר היה טוב. טוב, הוא זייף הרבה. מה הוא? זייף הרבה. מה הוא? למה אתה עושה לו את זה? למה אתה עושה לו את זה, אחי? שמע, הוא נראה טוב בתור, כאילו... יש לו את האומר, יש לו את הלוק של הזמר. יש לו לוק, כן. אני אוהב את המשקף. אבל הוא לא... בוא נאמר שעם הלוק שלו... אני גם את העניבה. באמת יפה. יש הרבה אפיקים אחרים שהייתי משקיע בהם. עם הלוק הזה... הרבה דברים. פרזנטציות למיניהם. אבל השיר עצמו כן. האם לדעתכם כדאי להעיר את עדי רן מתרדמתו ולשאול אותו לדעתו, או שדעתו לא חשובה כל כך? במקרה הזה טוב שהוא ישן. כן, טוב שהוא שכן. עדי, תודה על הדעה שלך. אני חושב שאם הוא ישן אחרי שיר כזה... איציק? אתה משמח. אתה זמר טוב, אבל כמו שהחברים אומרים, לאורך כל השיר היה לך טיפה... ודאי, זה לא טיפה, הוא לא היה בסולם, היה הבדל בין הסולם לשירה. הוא היה בסולם אחר. לא, מה שאנחנו מתאמצים. אם לא היה פלייבק אז הוא היה שר בסדר יחסית לעצמו, אתה מבין? כן, כן, כן. בקצב, הכל, אבל לא בקצב. כל אחד עם ה... לא, פשוט לא היו מסוגלים. אבל אולי הוא לא כך מכיר מוזיקה, אקורד, האקורד היחיד שאני מכיר זה אונדה אקורד. כל אחד עם הזה שלו, תשמע. אפשר עם אקורד אחד לעשות שירה. הוא לא היה בסולם קצת, זה לא היה בדיוק בסולם, וזה נשמע ככה. תגובת... זה הפריע לי נורא. תגובת הקורבן, רגע, תגובת הקורבן. קודם כל, אני מודע לזה ואני לא בא להצטדק, זה נכון. כפיים על הכנות, כפיים על הכנות. אני מוזיקאי ואני מבין, ואני באמצע שיר אני שם לב שאני לא על הסולם. דבר אחד, אני התאמנתי בכלל שיר אחר, ופה אמרתי שזה לא בליינאפ. אבל בסדר, אני לא בא להצטרץ. לא נורא, תן חיבוד, תן חיבוד, תן, תן 100%. איך קוראים לך, שלום מה? שלום פורט. שלום פורט. יש לך תזמורת, נכון? יש לי תזמורת ואני מתופף בחתונות. תופף. כל מצלות. אני רוצה שתזמינו את כל מצלות לאירועים שלכם, הם גם שרים כמה פעמים בחינם ליתומים, נכון? גם על הכבוד. גם הבחירה של השיר, אני מאוד אהבתי, הכל אהבתי, אבל פשוט... עובר או לא עובר? אני הייתי מעביר אותו, נותן עוד שם. וואו, זה הפתעה עושה לך פה. דדיה, מאיפה באת לי פה? תשמע, אני... אני אוהב את הבחור. אל תרוס. עדי רן. תן להם קודם, תן להם. גדליה, אתה העברת אותו על השירה?
זה שירה שאתה מעביר אותה כזמר? אני מזהה פה זמר, אוקיי, הוא נראה כמו זמר, הוא נשמע כמו זמר, הוא נראה כמו זמר. בינתיים לא נשמע כמו זמר, אבל אני מזהה בקול שלו. איך קליימרי? אני מגמד מה שהוא אומר, הוא לא נשמע כמו זמר. זה לכן? לא. לא עובר, אחת אחת יש פה דרמה. אתם לא צריכים לתופף להפקה? רגע, אריה ברונר. לא. לא עובר, 2-1, ואתה שואל לנו תופף, זה אומר שאתה לא אוהב אותו בתור זמר, עדי. רגע, זאת אומרת שעכשיו אם אני... לא, אני אומר... אתה חייב להכריע, אבל אם אתה עושה 2-2, יש פה את הווטו של גרשון. אני חושב... תעביר אותו. בוא ניתן לו צ'אנס, בוא ניתן לו צ'אנס. אז תן לו צ'אנס, 2-2, אז הנה הזמן עכשיו לווטו של גרשון פריישטט, גרשון המאסטרו שלנו. תראה, בתור... אם אני בא להסתכל, אני איכשהו נכנס, אמרתי, וואו, יש פה זמר, הוא הגיע מוכן, שאחרים צריכים ללמוד ממנו איך לעשות את זה. אבל אם אני יוצא את העיניים ואני מקשיב לזה כתוכנית רדיו, הוא לא מספיק זמר בשביל לעבור. אז הוא עובר או לא עובר? הוא לא עובר, תודה רבה לך, בהצלחה בעת הזמנות. תזמינו, תזמינו. מה הטלפון להזמנות? תעשו את זה, מה הטלפון? הקפיץ את העולם. ואנחנו כבר מוכנים וערוכים למתמודד הבא. אנחנו עכשיו מגיעים למועמד מאוד מאוד מעניין. מיסטר, מה שלומך? מה שמך בישראל? משה. משה, מה מביא בן אדם כמו משה לתוכנית כזו? אני רוצה להבין את זה. עכשיו אני זוכר את עצמי, אני שר. ומבחינתי זו האופציה היחידה לבחור שומר תורה ומצוות, כמו שצריך, לדעת למצוא במה נכונה לבטא את הכישרון שלו. תקשיב, זו תשובה מורכבת ומעניינת. תבוא איתי לרב, תבוא איתי עכשיו לרב. תקשיב, השקענו השנה ברב, זה לא רב רגיל, זה... הרב של התוכנית. הרב, אנחנו הבאנו פה את מוישה, אני רוצה שתיתן לנו ככה בהפתעה משהו על מוישה. בדיוק התחלתי לומר שהאיש משה ענב מאוד. אחת המעלות הגדולות של משה מעבר לכל מעלותיו, שיש לו הרבה יכולות, הוא ידע לתת אותם, אבל היה צנוע וענב, ורואים את זה עליך. אז קודם כל שיהיה בהצלחה. אני מירושלים. עשיתי עלייה לירושלים מבני ברק לפני 11 שנה. אני עשיתי מירושלים לבני ברק? אתה עשית מבני ברק לירושלים או הפוך? אני עשיתי מבני ברק לירושלים. אהה, אוקיי. ואני כיום סטודנט לפסיכולוגיה. וואי, וואי, איזה אינטליגנטים מגיעים לנו השנה. איזה אינטליגנטים מגיעים אלינו, דובי. תמשיך, תמשיך. ומשהו שמאוד חשוב לי, הקמתי ארגון אלוהים שמת חבר שלי שנהרג בצוק איתן, ליאל גידוני. הוא נהרג עם הדר גולדין ובני שראל, והקמנו את המסמכים של ליאל שפועל ב-16 בתי חולים בארץ. כל הכבוד, שמעתי על זה. כל שבוע כדי לשמח בבתי חולים. כל הכבוד, קודם כל שמעתי על זה, זה פעילות מבורכת. בעזרת השם, שם יקום דמם, ושיהיה רק טוב לעם ישראל בעזרת השם. בוא, אתה הולך לשיר, אני חייב לשמוע אותך. תבוא איתנו. הקול הבא, האודישן. בשור שמלך המושיח פה, בשור שמלך המושיח בו. אוי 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 אוי, עומד עומד על גג, גג בית המקדש, ומשמיע לישראל ואומר, בשור שמלך המושיח בו. בשור שמלך המושיח בו. אוי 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 אוי, עומד עומד על גג, גג בית המקדש, ומשמיע לישראל ואומר, הנביא מנביא, הגיע זמן, הגיע הזמן, גאולה זכה. ואם אין אתם מאמינים, ואם אין אתם מאמינים, ראו ביועילי שזו אליה. הנובים הנובים,
הזמן, הגיע הזמן, גאולה שכם. ואם אין אתם מאמינים, ואם אין אתם מאמינים, ראו ביועני שזו ראייה. ראו ביועני שזו ראייה. ראו ביועני שזו ראייה. יש לו לוק של זמר, יש לו עוצמה ויש לו גם אומץ, כי באתי לעצור אותו ועם שיר, עד הסוף. קליין וברי, מה נסגר עם האיש הזה? טוב, האמת היא שבא לי ענבים. לא, כאילו, קצת לא התחברתי לשיר, כאילו, על ענבים, זה מה שתפס אותי. זה שיר של יוסי גרין, שלפני איזה שנה שמונה. לא, אני מכיר. הוא מסתלבט, הוא מסתלבט. לא יודע, אני לא יודע, אני לא מבין. הוא מסתלבט, הוא מסתלבט על הנגישות. אני ממש לא נגע בי, הוא שר, הכל היה טוב, הקנייצ'ים היו במקום. היו בריחות. היו בריחות. גם היו בריחות, אבל הדברים היו פחות או יותר במקום, ועדיין בא לי ענבים, לא בא לי לשמוע את השיר. אני סטודנט לפסיכולוגיה וחזן. אז יש פה פסיכולוג. וואו. מרן. מה פרויד היה אומר על זה שאני שומע את השיר הזה ורוצה ענבים? כשהיית ילד, מה שמעת? את השיר הזה? את אדירן. לא קרה משהו מאז? בעיקר חסידית, האמת שחשבתי גם על כיוון שהוא יותר מזרחי, נגיד חשבתי על שמחות קטנות של אמיר בניון, וזה משהו שמאוד התחברתי אליו במשך השנים האחרונות, קצת לפני הצבא וזה. אז אם לא אכפת לך, אני חייב... תגידי, בקטע של הנובים, הקטע שאתה מתחיל לרוץ שם, הקטע עם שאתה מתחיל לזוז שם בגבוהים, דווקא נהפתי את זה. מאיפה זה בא, כאילו, מה זה? זה השראה של מי הוא שואל? של הקדוש ברוך הוא. כפיים על התשובה, כפיים על התשובה. מר דדיה. אנחנו כאן בקול הבא, שוב, מחפשים זמרים, ואני לא חושב שאתה מספיק טוב כדי להיות בתוכנית הזו. הוא יכול להיות הפסיכולוג של התוכנית, אבל... זה אפשרי בידך. להרגיע את המתמודדים, לתת לנו... איציק, הוא אוהב פסיכולוגיה, והוא גם אוהב חזנות. אתה קצת מבין בחזנות, מר ברונר. אני לא יודע, נראה לי יותר טוב מה שהוא מבין בפסיכולוגיה, עדי. מה? הבנתי. שהוא שר גאון. הבנתי. נכון? לא כל כך אני נעים כשהוא שר למעלה. הבנתי. דדי, עובר או לא עובר? לא עובר. עדי רן? עובר. קליין ברי? לצערי לא. 2-1, ארי ברונר? לא עובר. תודה רבה לך, ואתה היית מצוין, באמת, מבחינניות. ריגשת, עברת את האודישן, כי היו הרבה אנשים מאחוריך, וכל הכבוד לך. אני רוצה בשלב הזה להודות לעיריית ירושלים ולעומד בראשה, מר ניר ברקת וכל הצוות שלו, כל האגפים. ילמדו כל ראשי הערים והפוליטיקאים מברקת והצוות שלו איך דואגים לתרבות היהודית, דתית, חרדית, כמו שצריך. העונה הזאת של הקול הבא בירושלים לא הייתה יוצאת לדרכה בלי עיריית ירושלים, ועל כך תודתי, תודת המאזינים והצופים. ועכשיו למתמודד הבא. אוי, אני שומע איזה מנגינה, אני שומע איזה מנגינה, אני שומע. שלום לך, שלום, שלום, מה שם כבודו? אחי, שם כבודי, לא כזה כבוד, אבל מאיר? כבוד גדול, מה זה לא כבוד, מאיר? משתדלים. מאיר ריפקין? אני רואה שהגעת לפה מאיר עם גיטרה קודם כל, תן לי פה איזה קטנה, תביא לי איזה קטנה בגיטרה. אייקה, אני פה, מה זה אייקה? תבוא איתי עכשיו, תבוא איתי עכשיו, מאיר. אני ממושב נווה ימין, ליד כפר סבא. סבא, שרון, ענייני. נווה ימין, נכון. לך יש בית חב"ד? בית חב"ד זה שנה רביעית, ברוך השם. אשריכם ישראל, איזה כיף, השנה. למה אנחנו פה אם לא לברר ניצוצות? אנחנו צריכים גם בנווה ימין. אני רואה אנשים כמוך, אני רואה אנשים בחול בבית חב"ד. תקשיב, אין מה להגיד חוץ מזה שזה מרגש. זה אני אומר לך, אני נמצא המון בבתי חב"ד בעולם. אין, אי אפשר עולם בלי בתי חב"ד. נכון, בין כל העולם זה בית חב"ד אחד גדול. כל אחד, אתה יודע, גם כל העולם זה סירה של ברסלב גדולה, וכל אחד בא... כל העולם כולו גשר צר מאוד. השנה בתוכנית יש לנו חדשות. הוועדה הרוחנית המקבלת. אנחנו עכשיו הולכים לתויכי הקוידש פנימה, לרב אורוויץ, הרב הראשי של התוכנית שלנו. תבוא איתנו. קוראים לי מאיר ריבקין, גר ליד כפר סבא במושב נווה ימין, יש לי בית חב"ד. וואו, וואו, איזה זכויות.
ואני חי ואוהב מאוד מוזיקה מאז שאני זוכר את עצמי. האמת שאני הכנתי שיר שלי, אולי נשמור אותו לעוד מעט. זה הפתעה, הפתעה? זה לא הפתעה, אבל שיהיה את הטעם של ה... אתה יודע למה שירה בתורה כתובה אריח על גבי לבנה עם רווחים? כי שיר, בעיקר זה שכותב אותו, מתכוון לבין המילים יותר מאשר למילים בעצמם. כדי שכל אחד שישמע יכניס את הפן האישי שלו. ולכן תראה שכל השירה בתורה עם רווחים, שכל אחד יכניס את הפן האישי שלו בפנים. הרב, עוד רגע, עוד רגע, והוא מצטרף לרב ולא שר לנו, אני רוצה שהוא ישיר לנו. בהצלחה, מאיר, בהצלחה. אוי, מאירקה, מאירקה. אתה תמיד חלמת לשיר? תסביר לי, אתה לא נראה הטיפוס שתמיד חולם לשיר. אתה נראה מהשליחי חב"ד השמחים, ששותים את הלחיים בסוף הארוחה של שבת, אבל לשיר, לצאת מבית חב"ד ולשיר זה עוד לא שמעתי. האמת שאני תמיד אהבתי לשיר, זה הגיע לפני שהתפתחתי בית חב"ד, אבל אני בית חב"ד מאז שנולדתי, כי כל... חב"ד זה בעצם שירה, זה שמחה, זה כל היום שמחה, לשיר, לשמוע. לחב"ד גם יש ניגונים שמלאים בעומק ולאו דווקא בשמחה, וזה המיוחדות, יש פה את הכל, חב"ד זה חוכמה בינה ודעת, זה להמשיך את כל ה... אותי שכנעת, אני חייב, אבל חייב לשמוע אותך. הקול הבא, האודישן. אבינו מלכנו, חמול עלינו, ועל עול עלינו. אין לנו מלך, אלא אתה. אבינו מלכנו, חמול עלינו, ועל עול עלינו. אין לנו מלך, אלא אתה. אבינו מלכנו, תהי השעה הזאת שאת, שאת רחמים ואת רצון. אבינו מלכנו, פתח לנו שערי שמיים לתפילותינו. אבינו מלכנו, חמול עלינו, שלח משיחנו, כי אין לנו כוח, רוצים גאולה. אבינו מלכנו, רחם עלינו, ושלח משיחנו, כי אין לנו כוח, רוצים גאולה. אבינו מלכנו, תהי השעה הזאת שאת, שאת רחמים ואת רצון. אבינו מלכנו, פתח לנו שערי שמיים לתפילותינו. ריבקין, מה נשמע? ברוך השם, נפלא. הכי כיף בשיר הזה שגרשון פריישטט, הידיים שלך היו... איזה כיף, אתה יודע, להקשיב תשמע, אולי אני צריך אותך בתור שופט, במקרה של וטו, עם שניים שניים. מי יודע, מי יודע. ריבקין, השיר שלך, מקורי שלך? השיר שלי מקורי. אתה רוצה? אוהו! אני רוצה להוציא אלבום, אפשר? וואלה. בשמחה, אפשר לדבר על זה. תעשה את זה רגע. אבינו מלכנו. דבר מאחורה. מה עולה? אתה מעביר אותו, הוא נותן לך את זה חינם. אני רוצה לעשות העיבוד. אבל לדעתי מי שהכי התחבר... אתה יודע שאתה מאוד מזכיר את ישי ריבו? גם בכתיבה, בלחן ובשירה. באמת זה מחמאה ענק כן, אבל אתה... אני חושב שרק בשירה, מי שלדעתי הכי התחבר לשיר הזה ולסגנון זה אדירה, נכון? או ש... אמרת, מה אמרת לך אמרת את זה בדיוק? שהתחברת לשיר. התחברתי, אמרת מה שהכי... מי שהכי מכולנו התחבר. לא יודע, אם הכי טוב, הם מאוד התלהבו. אבל התחברת או שלא? כן, התחברתי. זה הכי אהבתי. הפזמון מאוד אהבתי, הגישה שלך לפזמון. בוא נראה אם אתם זוכרים את זה ביחד, כי זה קליט מאוד, אתה רוצה את זה. אבינו מלכנו. אבינו מלכנו, תהיה השעה הזאת שאת, שאת רחמים ואת רצון. אתה אומר הכתיבה, איזה כתיבה? זה כתיבה של... קליין וברי, מה קורה איתכם? השירה ריבו, יש משהו ריבו בשירה, נגינה או מוזיקאי. כן, אבל אנחנו רוצים לבדוק את הקול שלו ולא את השיר. השיר עם כל הכבוד לחן, יפה. אבל לא, זה מגניב ש...
הוא הגיע לפה עם שיר חדש שלו, והצלחנו להתחבר. בדרך כלל שיר חדש עד שאתה לומד את השיר. אבל הקול שלו, שזה, השירה קול שלו. קול מאוד יפה, כן? קול יפה יפה. נעים. כן, אתה רואה אותו שר את ה... אז זה נאמר שיהיה נעים. אתה רואה אותו בטקס הדלקת המשואות? לא, אני שואל... למה אתה עוד להגזים? ישר להגזים, למה? הוא אמר יישארי בו. אני רואה אותו שר בבית המקדש, מה אתה כסף דקת המסורות? אבל פה לשבת ליד כאן בזאפה תלפיות, ושהוא שר לי ככה, הוא לא זמר ענק, אתה יודע, להופעות גדולות, אבל... יש לו. דווקא לא הזכיר לי את אישה יריבו כל כך בשירה, אבל כן יש משהו קצת... ארי ברונר? היה נעים לי לשמוע. נעים לך? כן. נעים זה טוב. נעים זה אומר שהוא לא הפריע, לא צרם לך. כן, נעים. ומה אנחנו רוצים בחיים? שיהיה נעים. בוא נגיד, בשלב הזה נעים... אתה הורס אותי עם הפרע כזה. בוא נגיד, בשלב הזה נעים, זה מחמאה. כן. בשלבים הבאים... נעים יעוף, אני יודע. לא יהיה נעים. האמת ש... תודה רבה. רק אתה יכול להרוס, עזוב, אתה רק יכול להרוס. ברולר, עובר או לא עובר? אלי קליין ואיצי ברי, עובר או לא עובר? חד משמעי. איזי. דואט ביחד, עובר או לא עובר? עובר. ברוך הבא לכל הבא. ארבע, יש לך ארבע! איזה יופי, תודה רבה לך. תודה רבה. אבינו מלכנו, טלללללה. אבינו מלכנו. גמר. אבינו מלכנו. אנחנו עוברים למתמודד הבא. טריבי דיבי דוי דוי, טריבי דיבי דיבי, טריבי דיבי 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 דוי. הרב, איפה אתה יושב? אתה ראשון, אתה ראשון. איי, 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 אוי, ואי, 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 ואי. קודם כל אתה זכית. שהרב, על ההתחלה בא לשבת לידך, מה נראה לך שזה פשוט, איך קוראים לך? חנוך. חנוך מה? בן משה. חנוך בן משה, איזה שיר אתה הולך לשיר לנו, חנוך? אתה ילד שביקשתי. אתה ילד שביקשתי, הרב. בן כמה אתה חנוך? 26. 26, אתה ילד שביקשתי. אתה שר את זה למישהו? לילד שלי. יש לך ילד? אתה נשוי? כן, כן. עין הרע, כמה ילדים, בנים, בנות, איך זה עובד? שתי בנים ובת. קודם כל, המשפט הכל כך מדהים הזה, אתה הילד שביקשתי, אני חושב שיש את כל המסר החינוכי... אומן, אני חושב שכל המסר החינוכי קיים במשפט הזה. כי פעמים רבות הורים, הורים לילד, תהיה כמו ההוא, תעשה כך. כשילד שומע מההורים שלו, אתה הילד שביקשתי, הביטחון שזה נוסח בו והעוצמה שזה יכול להביא לו, אני חושב שאתה סיכמת בכמה מילים בשיר שלך, לא יודע של מי השיר הזה, אבל מבחינתי זה השיר שלך, את כל המסר החינוכי. אתה הילד שביקשתי, ואנחנו מקווים שגם השופטים יגידו לך, אתה הזמר שביקשתי. כשאני שר, אני מרגיש שאני משמח את עם ישראל, וזה עושה לי טוב. כבר שימחת את עם ישראל? הרבה. הרבה? כן. מה, באולמות וכאלה? בין היתר אולמות, גם בבית. מוזר, מוזר, מצלצלים, מצלצלים. לא, לא זוכר, יואו, לא זוכר, לא זוכר. לא בתשלום וכאלה דברים. לא, בוודאי. עכשיו, מה אתה בעצם רוצה פה מהתוכנית? אני רוצה, בעזרת השם, להגיע... כן, בוא נגיד שתגיע לגמר ותזכה. בעזרת השם. אז אני רוצה שיהיה לי... כלים לשמח את עם ישראל. ונראה לי שהתוכנית הזאת יש לה אפשרות למנף אותי, לשמח את עם ישראל. אותי שכנעת, אני אומר לך את האמת. עכשיו אנחנו הולך לשופטים, נראה מה הם אומרים. אני חושב שגם אותם תשכנע, יש לך כושר שכנוע, אבל אל תבוא עם המסטיק. יאללה, תבוא. מנחם כברונר, אנחנו בדרך אליכם, דדיה גם. הקול הבא, האודישן. להביט בשתי עיניך, לחבק אותך אליי, ולנשום את התמימות המתוקה. ללחוש לך סיפור הוגע, על חנה ושבעת בניה, ולחתום בלילה טוב נשיקה. אתה הילד שביקשתי, שעליו תמיד חלמתי, זה אני שמחייך בקטן. בחיי יגן עליך, ואשמור את צעדיך, שתמיד תהיה בטוח כל הזמן. אתה הילד שביקשתי, שעליו תמיד חלמתי, זה אני שמחייך בקטן.
בחיי אגן עליך ואשמור את צעדיך שתמיד תהיה בטוח כל הזמן. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. חברים יקרים, מה אתם אומרים על הביצוע הזה? אלי קיים ויציברי, אני מתחיל איתכם. היה נחמד. האם זה הזמר שביקשתי? הילד שביקשנו? היה נחמד, לא יודע, לפעמים הוא עקף תיבה בקצב. מלחנה בשביל הפניה, ככה נרגעתי קצת שם המילים. אני לא יודע, כאילו, מה נפגע עם אנשים? אני דווקא מודאג. מי לוחש סיפור? אני דווקא מודאג מהכנה בשביל הפניה שנפנה שם. הרגע הוא מתלהב הילד שלו, ותכף מיד הוא רוצה להקריב אותו. כן, לא סיפור לילדים. אפרופו הקרבה, יצחק פה, עקדת יצחק דדיה, גם הוא פה, כן, מה? הם היו לו כמה פלטות באמצע השיר, הוא דילג על תיבה גם בבית הראשון וגם בבית השני לפני היציאה לפזמון. הם חוסר, הבתים דווקא היו סבבה לגמרי, אתה שרת יפה בבתים, אבל שעלית למעלה, היה לך כמה... אריה? כמה... כשבבית שהוא אומר שהוא שר יפה, זה היה נמוך לו מדי, לא שמענו מה הוא שר. לא, אבל שהוא עלה גבוה, הוא לא יכל לעלות גבוה. אני אומר, מה שאתה אומר שבבית כן היה טוב, זה גם היה נמוך לו. לא שמענו, הוא לא היה בטון לא נקי ובקצב, לא הבנתי שם מה... פרלמנט מאוד סותר פה, לא הבנתי כלום, אז בואו נלך ישר להצבעה. דדי, האם עובר או לא עובר? רגע, אני לא... אדירן, בואו... אני אומר שככה. עם כל ההערות שיש לביצוע, כבודם במקומה מונח. אבל מה שהיה לי פה, הדבר הזה היה משכנע, הוא בחר שיר יפה, נוגע ללב, וזה התלבש עליו. דמיינתי שהוא שר לילד שלו, אתה מבין? זה היה אמיתי בעיניי. זה מתאים שהאיש הזה ישיר ככה לילד שלו. אז שישיר לילד שלו. לא, לא, אדוני. כולנו הילדים של החיים. דווקא עם שיר כזה טוב, הוא היה צריך באמת לשיר טוב. אז מבחינת הרגש שלי, זה היה דבר משכנע, זה היה דבר סגור. זה לא יכול בסטורי מאוד. אני רוצה כאלה דברים. לא זוכר כזאת תוכנית, אני לא זוכר כזה מועמד. אין לי מושג מה הם הולכים להצביע. גם לנו אין. גם לנו אין. אז זהו, אז אנחנו רוצים להחליט ולחתוך. דדיה, עובר או לא עובר? קשה לי עם ההחלטה הזו, אבל אני אלך עם האמת שלי ועם הלב שלי, ואני לא אעביר, כי הוא לא הצליח לשכנע אותי. אדירן. אני כן אעביר מאותה סיבה בדיוק. קליין ופרי. אני גם יצאתי מבולבל מאוד מהביצוע, וכמובן גם... בחירת השיר הייתה מצוינת, הביצוע פחות. אין זה בגרזר. זה לא הכל הבא, זה לא עובר. לא עובר. אריה, בואו נראה אם הוא עובר או לא. כן, אני שוב רוצה להעביר, רק יש פה שאנחנו מדבר על זה. שאף אחד לא אומר לך שאסור לך לשיר, כן? לתוכנית הזאת, זה לא מתאים. התוצאה היא 3-1, ובכך אתה מסיים את דרכך והכל הבא 2. תודה רבה שהגעת. תודה, תצליח. תודה לכולם. בכיף, תודה רבה. אני מודה לעיריית ירושלים על שיתוף הפעולה הפורה והכל הבא 2. בגלל אנחנו לא היינו צריכים להגיע לרמה הזאת. תודה רבה לעיריית ירושלים ולראש העיר מניר ברקת. אבל עכשיו כבר מוכנים למתמודד הבא. אנחנו עכשיו מגיעים למתמודד מאוד מאוד מעניין. שולם עלייכם. מה שמך בישראל? עמיחי סובר. עמיחי סובר. מאיפה... סובר. תודה. עם רייש. Yeah. יפה מאוד. מאיפה אתה מגיע אלינו? מודיעין עילית. מודיעין עילית, קריית ספר. יש לנו פה מתמודדים מקריית ספר, אנשים. מכל קצוות הארץ הגיעו אלינו. מה אתם אומרים? תגיד לי רגע משהו. מה באת לעשות פה בתוכנית? אני רוצה לדעת. אתה לא נראה הזמר האולטימטיבי עכשיו. באתי לשיר, ליהנות. אתה אוהב לשיר, אתה שר כבר הרבה שנים. אוהב לשיר, שר הרבה שנים, ונהנה, כן. אתה רוצה שזה יהיה המקצוע שלך, או שאתה רוצה ככה לשיר במקלחת או בארוחות שבת? זה חלק מהמקצוע שלי כבר, אני עושה את זה. איפה אתה עושה את זה, היום? אני שר ומנגן, כן. הקול הבא, האודישן. רצי השם אלוהי יקב בינו אוי ביאם חוי ישרב ובוי אוי ולי ספי לא סום ולי ספי לא סום אוי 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 רצי השם אלוהי יקב בינו
אוי בים חוי ישראל אוי וליס פילו בבסום אוי וליס פילו בבסום איי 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 שיהיה אוי ויושי וסועב אוי דולי דביר בביסכו לי דביר ביסכו ביושי וסועב אוי דולי דביר אוי אוי ביסכו לי דביר ביסכו וישי ישראל וספילו סום ירו ביחוס קבל אוי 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 ברצוי וסהי לרוב ובוצוי לרצוי תמיד אוי אבוי דס ישראל Amechov We v'yishay Yisroel We yusfil avosom Haim heyro v'yavos kabein Oyeyey berotzoin Usihin rabo v'avotzoin Ayin rotzoin tamin Avoidas Yisroel Amechov ויבסך זנו עינינו בשוב כל ציון ברחמים ברחמים וסך זנו עינינו בשוב כל ציון ברחמים איי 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 ושום נעבודך איי בירו כי ימי אילום בוך שונים קדמוי דיוס איי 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 ושום נעבודך אוי בירם כי ימי אילום בוך שונים קדמוי דיוס איי וסך זה נו ואין אבינו בשור וכל ציון אוי ברחמים איי וסך זה נו ואין אבינו בשור וכל ציון אוי ברחמים איי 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 ושום נעבודך איי בירם ימי אילום הוא שונים קרבוי דיוס דרעי ושום נעבודכו איי בירום כי ימי אילום הוא שונים קדמוי דיוס אוי וישי ישראל וספילוסום אוי מיירום יירום יאהב וסקאפל אוי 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 ברוצוין וסהי לרוצוין אין רוצוי תמיד ויבואי דס ישראל המכון עמיחי סובר, מה נשמע עמיחי? בסדר גמור, נשמע מהפעם הקודמת היית בקול הבא אחת גם רזית והכל השתבר, מה זה? עשית פיתוח קול כדי להגיע לקול הבא שתיים בשל? התכוננו. התכוננו? מה שרת אז? אז שרתי רוצו. גם של דדי. של דדי גרפה, של סגרים. ולא הגעת לגמרא, אז אמרת, רבותיי, זה פה, הנה דוגמה ליגעת ומצאת, תאמין, הוא לא מתייאש, לא מעניין אותו, הוא רוצה להגיע לקול הבא שתיים לגמר, ובאת פה בצורה מפוקסת לגמרי, חברי השופטים, פרלמנט יקר שלנו, איציק דדיה, תשמע. אתה אוהב את אברהם פריד, והוא הולך, כן, שלום, שלום, לקח שיר של פריד, ולא התבייש. לא התבייש בכלל, האמת שאני חשבתי שהייתה לך טעות בבחירה של השיר, אתה שר פנטסטי, באיזשהו שלב זה התחיל לשעמם אותי. אולי השיר עצמו משעמם, אז מזל שהוא לא עשה את זה פעמיים כמו פריד, שזה 9 דקות. יש כאן בעיה בבחירת השיר. אז אתה שר פנטסטי, באמת, מעולה, ואני חושב שפעם הבאה שאתה שר, תבחר שיר קצת יותר מעניין, ככה שאנחנו נתלהב באמצע גם. אדירן כמעט נרדם, אבל לא מהביצוע, כי הביצוע שלו היה ביצוע יפה. אני חושב פשוט על מה שדיברתם, הסיבה היא באמת אורך השיר. ובדרך כלל, איך מפצים על אורך שיר?
על ידי עיבוד. בגלל שאין לי עיבוד, כאן יש פסנתר, רק מנגן, אין פה כלים. אז השיר ארוך, במקרה הזה זה חיסרון, אבל זה רק עכשיו מקומי. יש עוד פטנט. מבחינת... מה, איזה עוד פטנט? לקצר את השיר. לקצר את השיר. לקצר. אבל זה הדילמה שלך, אני רציתי להגיד לגרשון באמצע, אם הוא לא, אבל מה, בואי נה. תגובת המאבד, בבקשה. דווקא הייתי משאיר אותו רק אותו. הוא התעורר ברקית. תרשה לי לומר... נו, רגש, רגש. סופר, בפעם הבאה אתה עושה שיר של דקה. שתי דקות, הכל שלך מדהים. הם מדברים איתך על האורך של השיר. הצמד אלי קליין ואיצי ברי, מה דעתכם על זה? זה המגרש שלכם, השירים האלה. אני אדבר בשמו. למה, אתה לא יחד כאילו? אתה לא מילה מילה? הוא ידבר ואז אני אדבר. יאללה, נו. כן, בוא נראה. אני חושב, א' כל, שהשיפוט של איציק היה מנקודת מבט פחות אובייקטיבית, זאת אומרת, הוא בא לא מתוך המוזיקה החסידית, זה קצת זר לו. מה זאת אומרת? הוא מופיע פריד, הוא גדל על פריד. אוקיי, סליחה, טעיתי, אז שיאמם אותך באמת. אבל אני חושב, אני מסכים עם דבר אחד, אני מסכים... חירת השיר בסך הכל, זהו, זה הנקודה. אני מסכים שהאורך של השיר הזה היום כבר כמעט לא עובר באלבומים, בוא נתחיל מזה. כן. לא קורה היום. קשה שדרני רדיו לשים שיר יותר משלוש דקות. כן, זה משעמם, וצריך לשים פרסומות גם. מה חבל? לא, חבל, למה זה משעמם? כי לא עושים מוזיקה, אם היו עושים מוזיקה. אפילו ואתה הקדוש שלך, הוא 4.5-5. תשמע, מוזיקה, תראה, תלוי מה קורה שם. אם יש שם איזה קונצרט, ויש פה גיטרות שמנגנות, ויש תפקידים, ויש אופרה, ויש לא יודע, מה שאתה הכל, זה מעניין, אבל אם אתה עושה כל הזמן אותו דבר, זה לא מעניין, זה הכל. מה שחסר פה זה אופרה. לא, מה שחסר פה זה עיבוד, או קיצור. אז מה אתם אומרים בעצם? אנחנו אומרים שהשיר היה קצת לרעתו, אני מסכים. ו? אבל הוא שר מאוד מדויק, יש משהו מאוד מדויק בשירה שלו. ו... אלבר, איצי ברי, תעשה ככה שרק נדע שאתם מסכים עם השותף. אני מהנהן בהסכמה, הוא מרגיש את זה, אתם תצטרכו לשמוע את זה. וואו. וגם אני מצטרף לנהל בעצם. כן, אני חושב שבקטע המהיר זה קצת פחות העניין. יפה מאוד, עכשיו השופטים. הגיע הזמן לדעת האם אתה ממשיך איתנו או שניפגש בהכל הבא שלוש, אוקיי? דדיה, עובר או לא עובר? אני חושב שבסך הכל הוא זמר פנטסטי, ואני אומר עובר. עובר? וואי, חבר כפיים! אתה צריך שלושה קולות, אחד כבר מאחוריך. מר אדירן, סליחה שאנחנו מפרים לכבודו באמצע ככה הזיץ. אוקיי, אני מוכר שהפרעתם לכבודי. אוקיי. אני חושב שהוא באמת זמר מצוין. ולכן? ואנחנו מכירים אותו כבר הרבה זמן, אנחנו כבר משפחה. כן. ואנחנו רוצים לראות אותו במשפחה, בהמשך. בהמשך שיגיע גם. יפה, תודה רבה, יש לו שני קולות. אתה צריך עוד אחד מהשניים האלה. אתה שם. הצמד אלי קליין ואיצי ברי, בבקשה. אז אני חושב שכן היה בקול הבא זמרים ששרו יפה כבר. מהבחינה הזאת, אבל כל כך מדויק עוד לא היה. עובר, בטח. עובר, חבר'ה, כפיים. יש לנו שלושה, אריה ברונר מיותר, אבל בא לי לשמוע אותו, כי פעם שלנו הוא הביא אותך, אריה, עובר או לא עובר? כמובן שיש מקום לשירה כזאת ולחזנות כזאת בהמשך של התוכנית שלנו. חברים, בואו ניתן מחיאות כפיים. מגיע, שופטים יקרים, מגיע למתמודדים האלה. הם עבדו קשה, הם השקיעו, שכנעו אתכם, ובואו ניפגש בשלב הבא, נראה אם באמת הם הגיע להם והם יהיו הכל הבא שתיים, כי אנחנו מחפשים את האחד שיצליח להיות הדדיה הבא, או אדירן הבא, או ארי ברונר הבא, או אלי קליין ואיצי ברי הבאים, אבל אחד שבאמת יהיה טוב. תודה רבה, איציק דדיה. תודה רבה. תודה רבה, אדירן. תודה לתאומים שלנו, אלי וקליין ואיציק ברי. תודה לכם, התענוג שלנו. תודה רבה. וארי ברונר, תודה רבה גם לך. תודה רבה, תודה רבה. מיסטר גרשון פריישטט, תודה. תודה רבה, ותודה רבה כאמור לצופים, למאזינים, למתמודדים, אלו שנפלו, אלו שממשיכים איתנו. בשבוע הבא, פרק מספר 3 של הכל הבא 2 מירושלים, שלב האודישנים. אני מנחם טוקר, להתראות.